היי נורית. היי אלי. על מה אנחנו מדברות היום? על אוכל, על מה נדבר? ברור. מה נדבר על אוכל? שמת לב איזה מקום תופס האוכל בחיים שלנו? בחיים שלנו את מתכוונת שלי ושלך? לא, ממש לא. אני מתכוונת בחיים של החברה המערבית, ואת יודעת מה? במיוחד הישראלית. נכון. החברה הישראלית אלופים בלפתוח שולחן. אי אפשר לא לפתוח שולחן. תארו לכם אירוע שיש שם רק נגיד קפה. תעזבי אירוע, אחרי הצהריים באים אנשים, אז מה, זה לא נעים, אז נעשה קפה ועוגה, אבל מה, אבל אם מישהו לא רוצה מתוק, נשים איזה שתי פשטידות. חבל, אחרת אנחנו נראה כאלה קצת קמצנים או משהו. ואם כבר יש פשטידות, סליחה, בלי ירקות. וחוץ מזה, ככל שאנחנו אוהבים יותר, אנחנו צריכים לפתוח שולחן יותר גדול. ולהראות ככה, ושפע, ולהראות שאנחנו לארג'ים, מה שנקרא. השקענו. ואז מה קורה לנו? אנחנו באים להתארח, שבעים, מלאים מפוצצים, ומגיעים לכזה שולחן, אוי ואבוי. כולם בוכים ואוכלים. בוכים ואוכלים. אני ממש לא רעבה, למה אני אוכלת? אי אפשר לעמוד בפני זה. למה עשית לנו את זה? למה שמת את כל הדברים האלה? ותארו לכם מה קורה לילדים שלנו. הילדים שלנו מגיל צעיר, מה הם לומדים שזה טעים, מפנק וכיף? מה קורה להם בגן? תחשבו כבר בגיל שנה, מה קורה שם? בעצם משהו שחשבתי עליו עוד לפני, את יודעת, האמירות האלה תוך כדי שאוכלים, איזה מסר כפול אנחנו מעבירים לילדים. אנחנו אוכלים ובוכים. מה הילדים מבינים? למה את מתכוונת במסר כפול? מסר כפול שמצד אחד אנחנו אוכלים ונהנים, אז אוכל זה טוב, זה כיף, כן? מצד שני אנחנו לא מפסיקים לקטר ולכעוס כאילו על זה שעושה לנו את זה, גם האוכל, גם המארחת, המארח. מה הילדים מבינים מהדבר הזה? זה משהו שנורא מבלבל אותם. נכון. חשבת על זה? זה ממש בעייתי נורא. זאת אומרת, אני חושבת שאנחנו כהורים, אם אנחנו נשים לב למסר שאנחנו רוצים להעביר לילדים שלנו, אנחנו יכולים לכוון אותו למה שאנחנו רוצים שהם ישמעו ויקבלו. וזה לא בטוח שאנחנו רוצים שהם ישמעו כמה אוכל כל הזמן טעים וכמה נורא כדאי, כי לפעמים הם אחר כך מגיעים בדיוק לאותו מקום שאנחנו מגיעים. נכון. וגם העניין הזה שבאמת אנחנו אומרים דבר אחד, עושים דבר אחר, איזה מודלינג אנחנו נותנים לילדים שלנו. כי מודלינג, את יודעת, זה בכל דבר, גם באוכל זה מודלינג. מודלינג דוגמה אישית. דוגמה אישית, כן, דוגמה אישית. נכון. אז אני מזמינה אתכם לחשוב על זה, כי זה נושא מאוד מעניין. מה אתם רוצים להעביר לילדים שלכם בנושא האוכל? ובזמן שאתם חושבים על זה, גם תבדקו את עצמכם. מה אתם אומרים ואיך אתם מתנהגים, ואיפה יש התאמה או חוסר התאמה בין שני הדברים האלה. ואתם רוצים עוד חומר? תיכנסו לאתר ותקראו.